אני מציע, אם תרצו לקבל את הדבר הזה, אני מציע, אם ירצה השם, גם עכשיו, גם אפילו בתוך הלימוד, כדאי ללמוד לעשות מילה. אני אגיד לכם, אני עכשיו רק עסוק, הייתי רוצה, מילה זה לא קשה. מה צריך במילה באמת? שוב הדעת. זה הכל, נוחת הנפש. זה כל התורה כולה. מי שיש לו מנחת הנפש, יכול, מי שאין לו, יש לו בעיה. אני יכול כבר לפנות למילה, רשום בהלכות האלה, בסימן רסמך, רסמך וב. אבל כפי מה שאמרתי, על מי מוטלת המצווה הגדולה ביותר של עם ישראל? על האב. נביא חמם, תנו, על האב. מה עם האם? לא, לא, לא. אם האב, אולי אני קצת ארגיז, האב לא מל, נמצא לידינו, נמצאת לידינו אישה, אם, האם, ונמצא לידינו בן ישיבה מכאן. על מי מוטלת חובת המצווה למול? על האישה, וזאת האישה הזאת, אמו, אמו, או על אחד מהישיבה, אחד מהישיבה. לא אמו. לגבי אישה אלו, אין לה שום חובה. אלא מה? היא רוצה שבנה את זה. עכשיו אני ממשיך. מצווה על האב... אין לה חובה כמו שאר בני אדם? כאילו, אמרנו אם... יפה אמרת. האם המצווה, כמו כל בן אדם, כל בן אדם חייב למול. מה זה למול? אם אדם לא נמול, חייבים לדאוג לכך. אמרתי לו, מדבר מה שהיה, אמרתי לו, אתה נימון? לא ידעתי, סתם, יהודי. לא, אני מוכן למות, לא. לא יקויבים, לא, יש זריקות, לא. כל מה ש... הרבי דוד איתנו. אז שבן. כל מה שאני אומר, לא, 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 לא. בקיצור, הוא בא עם אישה אחת. אמרתי לכם את זה, האישה רוצה להתגייר. אז מה זה אישה להתגייר? רוצה לקחת אותו לזה. אמר, זה גברת, אי אפשר, אני אסור לי לגייר אותך. כי זה בעלה, בעלה אפילו מילה, אולי אתם תגידו, איזו מצווה הכי חשובה והכי טובה ביותר מכל המצוות? ברית מילה. ברית מילה, זה הכל. טוב, אני ממשיך. מצווה לאב למולית בנו. וגדולה מצווה זו, כמה בריתות, בריתות, נכריתו, כמה בריתות נכריתו על זה. נאמר ברית, ברית, ברית. ברית בין הבטונים, ברית... כן, כמה? 13. 13. אמרתי שבה, שבה, 13 בריתות. עכשיו, מה יותר גדול מכל המצוות שבתורה רבי דוד? יש הרבה מצוות. ברית מילה. כתוב בהלכה שכולה מצווה ציצית, הלשון שכולה מצווה ציצית, כן נגד כל המצוות. איך זה מסתדר? האמת זה לא ככה. ברית מילה ודאי זה העיקר. במה עיקרי יהודי יהודי? ברית מילה. מצווה ציצית חשובה, מעלה, אבל לא זה העיקר. עכשיו, כמו שאמרתי ציצית, אני רוצה לבקש מכם את זה. מי אתם רוצים לקבל? אני מוציא ציציות החוצה. עם תחלץ. אני לא יודע מה אתם עושים. כתוב, ועשו להם, וראיתם אותו. כתוב, וראיתם אותו. הרב, אם יש ג'קט ארוך, אז זה מכסה את הציצית. בסדר, השם משמיע די, צדקת. מה? ישאל כוח עסקה מצוות, השם הוא שעה אחר. אז יש לי מטלית, אבל יש לי... אבל הרב... מדוע אנחנו עושים את זה בגלל משהו בקבלה, או מין, לא רוצים להוציא ציבור? לא רוצים את זה בקבלה. כן, כן. אז עיקר הדין זה להוציא ציבור. לא, מה שהספרדים לא מוצאים החוצה, הם אומרים זה על פי הקבלה. אבל על פי הנגלה, הפשטות, וראיתם אותו. מי אומר את זה? משה רבנו. לא, משנה ברורה. משנה ברורה אומרת הדבר, ראיתם אותו. יש מנהג לא להציל, לא דווקא... אתה מניע, צדקת, צדקת.
אבל מה, אני אומר מה ראוי לעשות. לא, לא באתי ל... לדעתי, חשוב מאוד להוציא אותו. עכשיו, במיוחד, כי אנחנו גרים בארצנו, ואנחנו לא צריכים לדאוג מהגויים, משהו כזה. טוב, תוכל להוסיף מה שאתה רוצה, זכותך. זה ממש חשוב. אפשר להמשיך הלאה. יש מנחת חינוך, ידוע לכם. הוא אומר, האם החיוב על אב למול את בנו כשהוא קטן, אבל כאשר גדל, החיוב על הבן. מה אתם אומרים? אני אמרתי לה, אני חושב שזה עובר גם לבן, לא רק לבן. אם האב לא מל, האם הבן, בן תשע שנים, בן תשע שנים, האם הבן יצטרך ללכת לזכור מונו? עדיין לא. לא, לא, לא. רק בגיל 13. עדיין לא חייב לצוות. אלא בגיל 13. בסדר, מסכימים מה זה. אם האב הוא מוהל, שומע ברחמים, אם האב הוא מוהל, יש שח, שח בחושב משפט, הוא אומר עכשיו, שם פי בית, מי שרוצה לדעת את זה, חייב האב למול את בנו, ולא לכבד את מישהו אחר. למה? אם הוא יכול למול, אז כיוון שהוא יכול לעשות את המצווה, האם יש מצווה למול? כן, כן. כן, למול, לא אהב. ואנחנו עושים מצווה, עכשיו עשה חלקו. אז הוא אומר, לפי השח, אסור לתת למוהל למול את הבן, כיוון שהוא יכול למול, אז הוא ימול. יש חולקים על השח, אני ממשיך הלאה. אם האב רוצה למולו, הבן רוצה למול את עצמו על ידי אחר. מי קודם? לא בכבוד על בי דוד. דומתי את השאלה, הרב. בין מי למי? האב רוצה, אב, רוצה למול את הבן. והבן הוא גדול, כבר גדול. רוצה למול את עצמו על ידי עצמו ועל ידי... אפשר, או על ידי אחר, מי... מחשבים מה נראה לבן. זה כבר ביד של הבן, מה שאתה... אני חושב שזה נכון, אני חושב שזה... לבוא צריך למול את עצמו. ש? שהוא ידאג על זה. כי הוא כבר היה... המצווה מוטלת על האב. עדיין? עדיין שחרי. או זהו, המצווה מוטלת על האב עד גיל 13. משם והלאה, המצווה מוטלת על הבן, על הבן. על הבן, עלינו, כשאדם אומר אחד... סליחו לי, אפשר כאן לדבר. סליחי, לא נעים לי להגיד. אני שואל, האם כאן כל מי שנמצא בישיבה אני מול? לא שאל. בבקש. לא בדקנו. לא, אני חושב כולם. טוב, אז אני עוזב את הס... חבל שאמרת את זה. ארבעת במים? עכשיו לגבי פדיון הבן, אני ממשיך לזה אותו העניין, אחרי 30 יום, פדיון הבן. לא נורא, זה המשך. פדיון הבן, מתי מצווה? אתם יודעים שיש דעה שאומרת שאני, נשוי עם כהנת, יכול לבדות את הבן? אמרתי לכם את זה. הריבש, הריבש. לא כולם. הריבש אומר? לא, לא הריבש. פוסקים, אם אתה רוצה, אפשר בשולחן ערוך, יש כמה פוסקים שאומרים שהאב, שמי שנשוי כהנת, יכול לבדוק את הבן. אני קיבלתי, אמרתי לכם, זרוע על החיים וקיבה, כבוד מעלתו, לא קיבלת, אה? לא, אף אחד לא רוצה את זה בלי, יש לך את זה. טוב. ברוך הוא מנת חייב לעשות פניות לבן או לבן שלו? מה אמרת? בער כהנת. חייב לעשות פניון הבן. לא, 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 לא. טוב, עכשיו אני לגבי פדיון הבן, מתי פדיון הבן עושים? הרי אתם רבנים. 30 יום. 30 יום. אפשר לעשות את זה ברעילה. אפשר, אפשר ככה, לא כמו הברית. כן. טוב, בסדר. 30. לפני בערך שבוע הייתי בפדיון הבן שעשו את זה בלילה. טוב, בסדר. עכשיו לגבי פדיון, כמה ימים מלאו לו לבן שימולו אותו? מה עם רבי גבריאל? למה לא בא? גבריאל, מה איתו? 29, 29 וחצי חלקים, לא יודע,
חביב, חביב, חתיב. מה, מלבי גבריאל? לא יודע. אפשר לקרוא לו, לא? הוא לא מת. הוא לא יחזר. הוא בלחץ. 29 יום ותת, תת, תת, אם אני לא טועה, עלה לרב קצין. מה? הרב צריך אותו דחוף? טוב. מה, צריך אותו? אני כבר. לא רוצה לצורך אותו, זה... הוא עלה לרב קצין, אני יודע. טוב, אם עלה עליו. טוב, בקיצור, גבי פידיון הבן, כדאי לדעת את הדבר הזה. זה, יש דברים שמזכירים את הזכירה. איזה דברים ידוע לכם? לזכור דברים. גימטריות. אפשר, כל מיני צור. בקיצור, דבר שיעניין אתכם. נסעתי בחיפה. לא הרבה מאוד שנים. הרב, הרב, גם הרב היה מועד במוות הימים שלך? אני יכול, לא, אני יכול להיות מועד, בקלות. טוב, נסעתי. נסעתי בחיפה. אני מסתכל לפני כמה שנים, המון שנים, הרבה. אני מסתכל ברחוב, שאומר רבי רחמים, רחוב ערבי בחיפה, יחדים עליכם? כן, זהו. כתוב שם רחוב חטיב. אמרתי, חטיב, זה הפדיון. לא מבינים? חטיב, איך כותבים חטיב? כף, תת, יוד, בית. מה זה כף, תת? 29 יום, י"ב שעות. טס צק חלקים מתוך תת רף. השעה, אלה שעושים את העיבור, מהי השעה שלהם? עיבול. רבי דוד. לא, איתה נמצא, נו, איפה אתה נמצא? מהי השעה של אלה שעושים את העיבור? לא יודעים? כפרת הבנות. אני לא זוכר. פעם ידעת? למדתי, אבל... בקיצור, תטרף. תטרף. זו הקביעות. למה תטרף? רוצים לעשות חשבון כל השנה, דרוש להם את זה, תטרף. כמה זה תטרף? רבי... תו תו זה 800, 1,080. כן. תו כמה זה? 400. תו, 400. רש? 200. פ? 80. בקיצור, זה תטרף. שעה זה תטרף. עכשיו אתם תגידו לי, כמה זה תשצג, רבי רחמים, תשצג מתוך תטרף. תשצג? תשצג, מה זה תשצג? 793 מתוך, השעה, כמה היא השעה? 60. עכשיו מה זה הרגע, כמה זה השעה? 60, לא מעלות. כמה זה השעה? לא, כמה קבעו בעלי העיבור, כמה זה השעה, כמה נקודות? תטרף. תטרף, כלומר 1,080. תשצג מתוך תטרף, כמה זה? כבודו בקי בחשבון, לא? בערך שתי שליש. מה רבי דוד? הרב, זה בערך שתי שליש, לא? תגיד מה שאתה רוצה, כמה דקות? חשבון, הרב. אני יכול לעשות חשבון. אז אולי נתחיל ללמוד איך לחוקק. כאילו את החודש הרב. לא, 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 לא. בקיצור. אני אעשה חשבון, הרב. תעשה את זה עכשיו. 700 וכמה? תטרף, תשצג. 763? 93. 93? כן.
טוב, אתם יודעים לעשות את זה לבד? טוב. 44 דקות? יפה, ישר כוח אחר. 44 דקות. כן, זהו. קיצור, 44 דקות. כל מקום אני רוצה להעיר כאן לגבי פדיון הבן. יש חילוק בין פדיון הבן לברית מילה. על מי מוטלת המצווה של פדיון הבן? על האבא. לא על האמא. על מי מוטלת הברית? אב. אבי דוד אבקש ממך. לא נורא. על אבא. מה יהיה הדין עם האבא? לא, עד כמה זמן האב חייב למול את הבן? עד שהוא מת, אבל אני חושב עד שהוא עובר הבן. יפה, יפה, עד גיל 13. מה זה 13? שהוא מגיע לבר מצווה. לא, מה זה 13? בשלמה, בדיינים, בשלמה. בגרות. מה? בגרות, למשל אם הוא סטריסט זה יהיה יותר. טוב, אני רואה שצריך לספר. האם מי שמלאו לו 13 יכול להיות חזן ביום כיפור, כאשר הוא אמר שאין לו שתי שערות? לא. לא. אבל אם הוא לא אומר שאין לו שתי שערות, לא בדקנו, אז הוא יכול. סומכים על החזקה. איזה חזקה? של שתי שערות. אבל בכל אופן, גדול נקרא הגיל, מה יהיה הדין עם ילד? מלאו לו 13. אבל ידענו שאין לו שתי שערות. אין לו סימנים. האם יכול להיות חזן? ידענו שאין לו? הוא אמר את זה, אין לו. אז אסור. זהו. ומה שאנחנו מעלים חזנים כאלה, מסתמה. סומכים על, על, על. חזקה. על איזה חזקה. רוב, יוב, יוב. רבה, רבה, רבה. ריש בית א'. טוב, אני יכול להתקדם. אם האב לא מלא את בנו, מה שעכשיו, יש זמן על עצמי. על מי מוטלת החובה למול את הבן? לפני גיל 13? אב. או זו, עד גיל 13, בגיל 13, עד גיל 13 מוטל, אב. אחרי 13, על מי מוטלת? הבן. טוב, הבן, ואם הבן לא אומר, בית דין, בית דין, בית דין. יפה אמרת. היום, האם בית דין יש להם אחריות על הציבור? כן, לא. גירושים. חוץ מהגירושים לא, נעזור גירושים קדושים. בעניינים אחרים, האם הבית דין, שומע רבי רחמים, האם הבית דין אחראים על כל מה שנעשה בציבור? הם לא יכולים, אבל. מי? אין להם סמכות, הם לא יכולים להכות מישהו. אבל לא, אחריות, עניינים, מה שנעשה. יש להם אחריות, אבל אין להם סמכות. ש? יש להם אחריות, אבל אין להם סמכות. לא, אנשים, אל תתפלפלו עכשיו. יש קהילה. מי? על מי מוטלת החובה לדאוג? רב קהילה. רב קהילה. מה זה רב קהילה? רב שכונה, רב זה, זה רב את זה, זה אלה מדוע. אבל בית דין היום, שלהם עסקים אחרים. טוב, אני ממשיך. הם על גיטים וקידושים. כן, זה התפקיד שלהם. טוב, אפשר להמשיך? זה. אני מתקדם עכשיו. מתי אפשר למול את הבן? מתי ראוי מצווה למול את הבן? זה מרטימים, אז אחרי השחרית, אחרי הנץ, אבל אחרי הנץ החמה. נץ, נץ, לא, ביום, ביום השמיני, רבי רחמים. נץ החמה, נץ החמה. אולי לא נורא הדבר הזה. אבל המצווה מתחיל מהנץ או מהעלות השחר? בדיעבד, עלות השחר. עלות השחר זה בדיעבד? כן, בדיעבד. אבל זה עדיף אחרי להתברר נץ, ואז לעשות ברית. טוב, בקיצור נץ החמה, אולי ידוע לכם, אתם מתפללים נץ החמה? לפעמים. היא התחלתי. מה? היא התחלתי לדבר לבני. כן, שר כוח. חסר לי ילדים ואישה. מצוות נץ החמה, בשלבון אומר, מצוות נץ החמה להתפלל בלי ציבור, בלי תפילין, יותר טובה מאשר להתפלל לא בנץ החמה, עם תפילין ועם ציבור. לא, זה אתה אומר ככה, אמרו לי את ההערה הזאת, אני אומר שזה לא כך, לא, לא, פשטות הוא שתפילת נץ החמה בכל העם לא כזו ביאור הלכה, אתה יכול להסתכל עוד פעם, לא כזו. טוב, אני אפשר להמשיך? כן.
בקיצור, מתי הברית מילה בעיקרה בהתחלה? נצח המה. כן, אבל צריך להיות אחרי שחרית, נכון? מה? אז זה לא תלוי בה, לא אמרת את הדבר הזה לגבי שחרית או לא שחרית, העיקר הזמן, הזמן הוא הנץ, זה הזמן המתאים. ולפני נץ החמה, מה בא כבר מעלתו, מה בא קודם, מה? לא רחמים. עלות השחר. עלות השחר. מה זה עלות השחר? שאפשר להגדיל בין תחת ולבן. בקיצור, אם מל מעמוד השחר והלאה, המילה חלה. אני ממשיך עכשיו. מי שעבר ומל בלילה. עבר ומל בלילה. מה? הרי לא, זה לא הזמן. הזמן הוא ביום. עבר, מל בלילה. מה? אף שם מילה כראוי. מה צריך לעשות? עטפת דם. הרמה אומר את זה. צריך להטיף ממנו דם בריץ. כן? אני ממשיך הרמה. עוד מעט אני אחזור. מל בתוך שמונה ימים, וביום יצא. עכשיו אני אומר, מה זה הטפת דם בריץ? אבל לדעתי את זה. שיוצא דם, סיכה. סיקה, מחת. אתם ראיתם את הארלון? לא, זה לא שייך להגיד. זה העבר, כן? יש כאן עור, מקיף את זה. לוקח את המחת, איפה הוא דוקר שמוציף את המדברית? יש כאן עיגול. אבקש מכם על ה... סליחה, אולי איזה דף, איך לצייר? לא, אני לא רוצה. לא, דף שאפשר לזרוק אותו. לא, תשתו, לא. אפשר לזרוק את זה? לא, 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 לא. לא, לא. אפשר לזרוק את זה? זה לא שייך לאף אחד. לא שייך לאף אחד? לא, זה סתם, רשום את זה, זה דברים לא חשוב. מה? רב יכול לצייר את זה, זה לא... טיוטות. אתם רואים כאן? בסדר. איפה הרב, איפה התפתח? אני עוד פעם, כאשר היינו מגיעים בחוסר, גם עכשיו מזדמן, כבר נימול. מה עושים אדם שנימול כבר? תפתח. אתה ואדם, הנה כאן, אתם רואים כאן? אז אם מישהו... הרגע, קודם להבין. זה העבר. זה חותכים, יש עור. כאן הטבת דם בריץ. יש מחלוקת, אבל זה רבי דוד. זה כאן הטבת דם בריץ. לא למעלה, אלא כאן. מי שרוצה, גם לגבי גיור, אותו דבר. וזה עושים איזה, מי שמבוגר עושים בהרדמה? מה שצריך, לגבי מילה, רצית לומר מה הדין, לגבי מילה, יש אפשרות לעשות בהרדמה, אפשר, אם לא... טוב. אז אם מישהו אומר אצל איזה גוי או משהו, ואז הוא מתחזק או ידע, אז צריך רק הטפת דם כדי להכשיר אותו? יפה אמרת. חשוב לעשות הטפת דם ברית לשם יהדות. למה? מה זה עושה? תחשוב לבד, אני לא יודע. טוב, אפשר להמשיך? זה הלכה למשה מסיני? אז אל תחקור אותי. עכשיו אפשר להמשיך. מה יהיה הדין למול את הבן בשמיני? האם הדבר הזה מוחלט או לא מוחלט? משמיני. אפילו לא מת לעת, אפילו לא מת לעת. בסדר, מוחלט. בסדר, מה יהיה הדין מי שהיה לו עליכם חולה? התינוק. התינוק חולה.
אתה אמר ממש שצריך אישור של הרופא, או מה שיש מקרים שראית, שהבת, או מה להביא את היונה, אז יפה, אבל... לגבי צהבת? כן. טוב, זה משהו אחר. לגבי, אם יש לו צהבת, היום נוהגים כמו מה שהיו פעם, הרי היום הכל מודרני, מודרני, בדקו, מצאו שלוקחים יונות, ושמים אותה, חיה, חיה, חיה. כן, יפה. מאיפה ידעת? מעניין. היא שואבת את המחלה, 1, 2, 3, 4, 5, כמה הרבה, ואז מתרפא. זה בדוק. רק שהרגליים של היונה נוגעת בבטן זה... לא הרגליים, כנראה הגוף. אני בדיוק לא יודע איך אומרים את זה, אבל מה שידוע לי הוא הגוף של היונה על המקום... כמו כפרות של היונה. לא, היא שואבת. היא שואבת את המחלה, משהו כזה. היא שואבת את המחלה. בכמה, 2, 3, 4, 5, הכל מתים. בסומת מרחם על זה. מתים? מתים על המקום? כן, מתים, אחר כך. עכשיו אתה... לא, אני לא ראיתי את זה. אני שואל איך... אני גם לא יודע. טוב, שאלה. חשובה, נוהגת למעשה. האם אפשר לעשות הרדמה למי שרוצה למול? למה הוא עושה את זה? למה... כואב, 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 ודאי כואב. אפשר לעשות הרדמה? כן, אפשר לעשות הרדמה. ככה, הפוסקים אומרים דבר כזה. טוב, לא נעים להגיד דבר מה... האם ידוע לכם מה זה אנדרוגינוס? מה זה טומטום? מה ההבדל בין אנדרוגינוס לטומטום רבי רחמי? יש לו סימנים. כן, יש לו סימנים. הטומטום לא יודעים, זה מחוסה. לא יודע, אחר כך מתגלה, כן או לא. טוב. מי שנולד בלי... עם ברית מילה. מהול. נולד מהול. יפה אמרת. יפה, שאלת טוב, מי שנולד מהול, מה עושים? עם אדם, אולי. הטבע אדם פריץ, בעיגול הזה מה שאמרנו, זה לא קשה. אתם מכירים כאן, זה רבי שושן שהיה כאן. הוא הצטרף איתי לגיור. הוא היה ממונה על הטבע אדם פריץ. כאשר הייתי צריך אדם פריץ, היה עושה. ומישהו שלא עושה הטבע אדם, זה הגיור לא תופס? ש? מישהו שמהול, ואז הוא עושה גיור, והוא עושה הטפת דם, אז הגיור... מי שהיה מהול, אין מה למול אותו, אלא הטפת דם, בלי זה הכל. כן, אבל אם הוא לא עושה ככה... אם? אם הוא לא עושה הטפת דם, בלי... לא רוצה עומד על כך, אז מה אני אעשה? הוא לא, הוא כשר. הגיור תופס. כן, מה שהיה היה. טוב, עכשיו אני מדע הלכה אחרת, אני אומר, תגידו לי, מתי הוא מוצא שבת כדי שהאדם ממש, על פי הדין, יכול לעשות כל המלאכות, יצא שבת? 18 דקות אחרי שקיעה. לא, אבקש מהם, תעזוב דקות. שלושה כוכבים. איזה כוכבים? בינוניים. לא, זו פעם שנייה, אמרת את זה. רצופות. שלושה כוכבים קטנים ורצופים. ברס צב מג' אתם רוצים? אפשר... בשולחן ערוך כתוב מה זה מוצא עכשיו? ברס צב ג' שלושה כוכבים קטנים ורצופים. אבל אני בבולגריה רואה שלוש כוכבים, אני יודע שהם שלוש ביחד כי הם רצופים, אבל אני לא יודע אם הם קטנים או גדולים. אם הם קטנים וגדולים, אני לא יודע, אבל יש כוכבים, שלוש רצופים. אם אתה רואה אותם, זה קטנים. לא נורא, לא נורא. רצופים כולו ביחד, כאילו, מה זה רצופים? רצופ זה לא שאחד שם סוף העלה. למשל כאן, זה רצופים, לא כתוב, אבל בערך. טוב. איך יודעים שמסתכלים בגדול, קטן, צריך לדעת בהשוואה לאחרים? יפה אמרת. אין לי יודע. כל אדם מבין מה ש... למשל זה, זה קטן או לא קטן? קטן. זה הכל. טוב. היום, האם אפשר לסמוך על
רציתי כוכבים ולא על יפה השמות. יפה אמרת. הוא שואל שאלה טובה. טוב, אני רואה שכבודו לוחץ אותי. אני במוצאי שבת זה, זה שעבר. אני מתפעל בית כנסת באר שבע, שמה מקורו אשכנזים. מתי מתפללים ערבית של ערבית? בלילה, ממש בלילה. כלומר, כשגומרים ערבית, כבר לילה גמור, כן? הנכד שלי בא ואומר לי דבר מפתיע. באו חסידי, טוב, זה לא לשון הרע, כי ידוע. חסידי סתמר. באו חסידי סתמר להתפלל אחרינו בית כנסת שלנו. מינכן. כן, או יפה. בטח, הם סובלים רבינו אותם. לא, פלפולים לרבינו אותם, לפלפולים. זה מצוי שעושים את זה ב... מה אני יכול לעשות? בית כנסת ש... השבת, השבת. השבת הזה, מה? זה מה שראיתי. אמר לי מנחה. מה, מנחה מתפללים? מה אני עושה? זרקתם אותם משם? לא. מה עשו? הם משלמים, אבל למעשה הכסף שמשלמים, כן, בו אנחנו תחזיקים את כל בית כנסת, כל הדברים שלהם. וואו. כן, הם משלמים הרבה כסף, הרבה. מעניין. טוב, אני אעשה עם דבר קטן. מה הדין? אישה? לא, אישה, כן. הוא לא נפקא מינה, מלו בן ראשון. לא עליכם, מת. מלו בן שני. לא עליכם. אבקש מכם הדבר הזה תמיד לא להגיד לא עליכם, אלא לא עליכם. לא עליכם. רבי שמחה זצ"ל מקלם אומר, המקור הוא לא עליכם. בקיצור, הבן השני מת. מה עד... לפני שאני אמשיך. מה זה חזקה בתורה כולה? שלוש פעמים. זה חזקה. מה הדין? שור מועד. מתי נקרא שור מועד? שלוש פעמים. עכשיו גם בברית, מת ראשון, שני. האם יכולה למול את השלישי? לא. למה לא? ספק חזק. פיקוח נפש. פיקוח נפש דוחה. מה היה הדין? לא עליכם. אדם שנשא אישה, מת. האישה הזאת התחתנה עוד פעם, מת. האם יכולה לשאת בעל שלישי? אז אומרים שבענייני נפשות להחמיר שחזקה. שתיים. עכשיו כאן הגענו, שומע כבוד מעלה. מעלה בן הראשון מת, שני מת, שלישי מה לעשות? לא למול. לא עשה בכל זאת. מעלה אותו וחי. מה הדין? האם יכולה למול תרביעי? כן, כן. כדי להפיל חזקה, בכמה מורידים חזקה? שלושה. שלוש נגד שלוש. כאן לא היו שלושה. רק היה שתיים, מותר. מה התשובה? התשובה בענייני סכנה, כאן, מה שאמרנו שניים, זה רק בלב סכנה, אבל באמת זה לא חזקה. חזקה היא תמיד שלושה, שלושה, שלושה. נימול לרביעי, זה רשות או חייב? רביעי? הרביעי. בין הרביעי. יפה אמרת. רשות או חייב? עכשיו בפשטות, בהלכה, או רשות או רשות. אם מעלה שניים ומתו, השלישי לא תמול. כן? מעלה או לא מעלה? השלישי? כן. מעלה. מעלה וחי. וחי. אז גמרנו, גמרנו. ירדה חזקה. ירדה חזקה. והילד הזה הולך כל החיים שלו, כאילו, עם הרד? הוא יכול לחוק... יפה אמרת, כשיגדל, כשיגדל. כשיגדל יש אולי ניתוח או משהו. אז נחי נמי, עשו לו מילה. טוב, אני מציע לכם, אם יש מישהו שמכיר מוהל, תלמדו ברית מילה, כי מקבלים כסף על ברית מילה. מישהו מוהל. אז אתם יודעים מה לחוץ. טוב.